היי לכולם, היום אנחנו הולכים לשמוע את אחד הסיפורים הכי מרגישים שיש. סיפור כל כך מיוחד שעד היום בכל העולם ממשיכים לספר אותו. טוב, אז בואו נתחיל עם שאלה. תחשבו רגע, מה היה קורה אם ים ענק, ממש ענק, פשוט היה נפתח לשניים? נשמע כמו קסם, נכון? אז תקשיבו טוב, כי בסיפור שלנו היום זה בדיוק מה שהולך לקרות. אז איפה הכל התחיל? הסיפור שלנו מתחיל לפני המון שנים, בארץ שנקראת מצרים. אתם בטח מכירים, זאת הארץ עם הפירמידות הענקיות. בהתחלה, כשהמשפחה של יעקב, כלומר בני ישראל, הגיעה למצרים, החיים היו פשוט נהדרים. קיבלו אותם ממש כמו חברים טובים, היה להם המון אוכל, והם חיו שם בשקט ובשמחה להרבה מאוד שנים. אבל אתם יודעים, לפעמים דברים משתנים. אחרי הרבה שנים עלה למלוכה מלך חדש, פרעה חדש, והוא לא זכר את כל הדברים הטובים שיוסף עשה פעם, והוא התחיל לפחד. הוא פחד שבני ישראל נהיים יותר מדי חזקים, אז מה הוא עשה? הוא החליט להפוך אותם לעבדים. הוא הכריח אותם לעבוד כל היום, מהבוקר המוקדם ועד הלילה, בעבודות ממש קשות. החיים שלהם נהיו כל כך עצובים וכל כך קשים. אבל, תקשיבו, גם כשממש קשה, לפעמים צומחת תקווה. ובתוך כל הקושי הזה עמד להיוולד גיבור. והשם שלו היה משה. טוב, אז פרעה נתן פקודה נוראה, ואמא של משה, יוכבד, רצתה להציל אותו. אז מה היא עשתה? היא שמה את התינוק הקטן שלה בסל, והניחה אותו בזהירות על נהר היעור. ואז קרה משהו מדהים. מי מצא אותו? לא תאמינו. הבת של פרעה. היא מצאה אותו והצילה אותו. טוב, אז חלפו להן השנים. משה גדל והפך להיות איש. ויום אחד כשהוא היה במדבר, הוא ראה משהו. וואו, משהו פשוט לא יאמן. מתוך הסנה הבוער הזה הוא שמע קול. זה היה קולו של אלוהים, שנתן למשה משימה כל כך חשובה. הוא אמר לו, משה, אתה תהיה המנהיג שיוציא את בני ישראל ממצרים. אתה תוביל אותם מעבדות לחירות. אז משה הלך עם כל האומץ שלו ישר לפרעה, ואמר לו, שלח את עמי. אבל פרעה, הלב שלו היה קשה כמו אבן, והוא אמר, לא. ובגלל זה הגיע הזמן לדבר הבא, 10 המכות. אז אלוהים התחיל לשלוח למצרים 10 מכות. אחת אחרי השנייה. כל מכה הייתה חזקה יותר מהקודמת, והכל כדי לשכנע את פרעה סוף סוף להקשיב ולשחרר את בני ישראל. וואו, איזה מכות אלה היו. דמיינו, כל המים בנהר הגדול, היאור, הפכו פתאום לדם. ואז פתאום כל מצרים התמלאה בצפרדעים, קופצות בכל מקום. ואפילו היה חושך כל כך חזק במשך 3 ימים שאף אחד לא הצליח לראות כלום. אחרי המכה העשירית, שהייתה הכי קשה ועצובה מכולן, פרעה כבר לא יכול יותר. הלב שלו היה שבור, והוא סוף נכנע. הוא אמר לבני ישראל, לכו, אתם חופשיים. ועכשיו הם היו צריכים לצאת, וממש מהר. יאללה, אין זמן. אסור היה להם לבזבז אפילו שנייה אחת. כל עם ישראל היה צריך לארוז מהר ולצאת ממצרים. ועכשיו, אתם מבינים, הם יצאו בכזה חיפזון, שהבצק שהם הכינו לדרך אפילו לא הספיק לטפוח ולהפוך ללחם. אז במקום זה, הם פשוט עפו אותו כמו שהוא, שטוח וקרנצ'י, זאת המצה. ובגלל זה אנחנו אוכלים מצה בחג הפסח, כדי לזכור בדיוק את הרגע הזה. אוקיי, אז בני ישראל הולכים ומגיעים לקצה של ים ענק. הם בטח חשבו לעצמם, זהו, ניצלנו, אנחנו חופשיים. אבל אז הם הסתכלו אחורה, ומה שהם ראו גרם ללב שלהם לדפוק חזק מפחד. לא יאמן, פרעה התחרט. הוא שוב שינה את דעתו, והוא שלח את כל הצבא החזק שלו, עם כל הסוסים והמרכבות, לרדוף אחריהם ולהחזיר אותם להיות עבדים. אז תחשבו על זה, מצד אחד ים ענק שאי אפשר לעבור. מהצד השני כל הצבא של מצרים רודף אחריהם. זה נראה אבוד, נכון? אבל אז קרה הנס הגדול מכולם. משה הרים את המטה שלו, והים פשוט נפתח לשניים. כמו קירות של מים, אחד מימין ואחד משמאל. וביניהם שביל יבש לגמרי, שבו כל העם יכל ללכת בבטחה.
ורק אחרי שאחרון האנשים מבני ישראל עבר לצד השני, הים נסגר בחזרה, בדיוק על כל הצבא של פרעה. וזהו, עם ישראל היה סוף סוף חופשי, באמת חופשי. ועכשיו הם יכלו להתחיל את המסע הארוך שלהם לארץ חדשה. אז הסיפור המדהים הזה של יציאת מצרים מזכיר לנו משהו נורא חשוב. הוא מזכיר לנו שאפילו כשממש ממש קשה, תמיד, אבל תמיד יש תקווה. וזה גם משאיר אותנו עם שאלה לחשוב עליה. מה זה בעצם אומר להיות חופשיים בזמנים שלנו?